הוא הולך להרוג את כולנו. אנחנו צוות, מרקו. הם לא יפלטו לפה כל כך בקלות, תהיו בטוחים. חיילים, ואתם אפילו לא יודעים מה קורה איתם? ואם כל כך חשוב להחזיק את ההר הזה, אז אני נשאר. הבן שלי נהדר. של מי לא? אם יש סיכוי לחיות, אני רוצה. שעת נעילה, סדרה חדשה, 19 באוקטובר. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11.